היחידה של לירון פה, לירון את הגר. זה לבקשת תא של אסנת. היא ביקשה שהחברים לא ייכנסו, כי בהתחלה היא רצה לשמר את הריח, אבל היא לא מסוגלת להיכנס. החדר של לירון נותר בדיוק כפי שעזבה אותו ביום שישי ההוא של אוקטובר, כשיצא לעבוד במסיבה. אני מאוד קשה לי, אני נכנס לפה לשבת, אבל שבת לבכות קצת, להמשיך לה. מאז נערמות כאן תמונות וגם ציורים והקדשות של אוהבים ואנשים זרים, אבל אף אחד מהם לא מצליח למלא את הבור הענק שהותירה אחריה ביתם של אבי ואסנת. עושה לך טוב להיות כאן? כן, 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 כן. אני לא מצליח לחלום עליה, אני לא מצליח להרגיש אותה. אני פה קצת, כן, אני מרגיש את לירון. זה הרגעים שלי לבד. להיות עם לירון. לשבת באוטו, לשמוע את השירים, לבכות. כי במשך היום אני לא יכול. אני עם אנשים, אני עם עבודה. אבל כשאני לבד, אז כן, אז אני שומע את זה. זה מה שמחבר אותי איתה. מרגש לשמוע ולראות, גם לראות אותה, גם לשמוע את המילים שיצאו מהשיר הזה. אין. זה היה מטורף. שלום. איזה מתרגש לראות אותה. את השיר שמספר אולי יותר מכל על לירון ברדה, שהייתה רק בת 26 כשנרצחה ביער רעים בזמן שטיפלה בפצועי ירי, יצר המוזיקאי גלעד שגב, שנחשף לסיפור הגבורה שלה, וכתב את מה שהפך לשיר הראשון באלבום, שהוקדש כולו לגיבורי 7 באוקטובר ומלחמת חרבות ברזל. מה קורה? מה שמה? ברוך הבא. כשהגיע השביעי לעשירי, הייתי, כמו כולם, בשוק. כמובן בשוק אדיר מהטבח והזוועות, והדברים הכל כך עצובים, אבל הייתי גם בשוק מהגבורה, של הצלה, של לראות את האחר, להקריב את עצמך בשביל האחר. אתה אומר, מה זה צריך להיות הדבר הזה? והדבר הזה גרם לי באופן ספונטני מאוד להעלות כאלה כל מיני טקסטים לרשת כל פעם על גיבור אחר. ובזמן שהתותחים עדיין רעמו, הכתיבה הייתה סוג של ריפוי בשבילו. בדיוק כפי שהייתה לו לפני 20 שנה, כשכתב את השיר שאיתו פרץ לתודעה, עכשיו טוב, לזכר אחיו, סרן שרון שגב. השיר הזה נתן לנו באמת כל כך הרבה, בהקשר של לשמוע אותו, הריפוי שיש בו, ההחלטה שעכשיו טוב, כל פעם מחדש ששומעים אותו, זה לא יהיה טוב, זה עכשיו טוב. וכן, לראות את ההורים שאנשים יודעים מי היה שרון ושואלים ובודקים ובעצם יצא לי שהיה לי אח שבאמת כל הקלישאות שאומרים על אחי, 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 הוא היה, זה האמת. והבנתי שיש לי אפשרות לפחות לנסות לתת למישהו אחר מה שהשיר הזה עשה בשבילנו, בשביל המשפחה שלנו. לירון עבדה בבר, היא ניהלה את הברים של המסיבה. יש לי סרטונים שרואים, הם רואים את הטילים, ואני מדבר איתה. והיא אומרת לי, כן, אבא, ונתארגן, וכל היה די רגוע. עד 7:15 הם לא הבינו כלום. ב7:15 הם מבינים שקורה משהו, שחבר'ה כבר פצועים, חבר'ה קיבלו עיריות. באותו רגע היא הייתה שם באזור, באזור של החפק. כשהם הגיעו על מרכבות סינה, היא זו שנשארה, זו שנשארה. הבחורה שהייתה על האלונקה, הרימה את הראש ושאלה, ומה איתי? ולירון אמרה לה, את איתי, מה זה, מה איתך? אנחנו לא הולכים, לא בורחים לבד. יש לי תמונה אחרונה.
נסה לסחוב אותה. שהיא דוחפת את האלונקה. והיא אכלה ולא ברחה, כי אש אולי תיקח חיים, אבל היא לא תשרוף את הלהבה. אש לא תפגע במי שהפכה להיות לאהבה. הזמן יחלוף, הזמן יחזור, והיא תהיה זו שנשארה, זו שנשארה. כשהם הגיעו מפלצות קנאה, היא זו שבחרה, זו שבחרה להציל חיים, לגעת באנשים של עבר, שעבר. והיא מטפלת בהם. והיא מטפלת. Okay. עכשיו, זה לא שהיא לא פרמדיקית, אין לה שום ניסיון, אין לה שום מושג. אבל כנראה, את יודעת, המילים הטובות, הליטוף. להרגיע. להרגיע אותה ולהיות איתה. אבל היא לא תשרוף את הלהבה, אש לא תפגע במי שהפכה להיות לאהבה. הזמן יחלוף, הזמן יחזור, והיא תהיה זו שנשארה. שם גם יגיל מצא אותה. מצא את שניהם עירויות. את לירון מתחת לאלונקה והבחורה על האלונקה. זאת לירון. לירון לא הייתה בורחת. זו שנשארה, זו שנשארה. איפה נפל עלינו האסון הזה? אני כן מרגיש שגיבורים מגיעים ממשפחות של גיבורים. קבלים את זה מאיפשהו. הייתי מוותר. גם אני. אנחנו זה לא רגילים לעשות אותו בלי לבכות. אני, כאילו, גלעד זה יותר נדיר, אבל אני כל היום בוכה פה. בחודשים האחרונים גלעד היה בעיקר כאן, באולפן ההקלטות הקטן שבתל אביב, יחד עם שותפו לפרויקט גיבורים, המפיק המוזיקלי גלעד שמואלי. זה השיר לזכרו של נטע אפשטיין, שקפץ על רימון להציל את אהובתו, ארוסתו אירן. זה הקרבה האולטימטיבית למען אהבה. הוא בחר... בחר שמישהו, שהיא תמשיך. אני חושב שיש משהו יותר רומנטי שאני שמעתי. לנצח בתוכי. סיפור כל כך עצוב, כל כך חזק, שלא היינו צריכים להפריע למה שהוא כתב. ובכלל, כל התקופה הזאת כל כך קשה. גם ברמת המלחמה, וחטופים, ויש לי בן דוד חטוף. אז כל הדבר הזה, איכשהו, הוא פירש המון רגשות של שנינו, עם הסיפורים והטקסטים הנורא יפים שגלעד כתב למענם. לנצח בתוכי. מבחוץ לא תמיד אפשר לדעת איך קשרה המלחמה את גורלה במי שסובבים אותנו. וכך גם באולפן. כשגלעד שמואלי חושף שמה שמניע אותו להפיק וליצור למען אחרים, הוא בן דודו האהוב אוהד יהלומי, שעדיין נמצא בשבי חמאס. גדלנו ביחד, הוא היה תמיד בדרום הארץ, משפחה מדהימה. יש לו אישה מדהימה בת שבע ושלושה ילדים, הוא באמת בחור מדהים, חזק. צוק איתן ממש, וזה שהוא איננו כרגע זה קשה מאוד, ממש מאחל שהוא יחזור. זה היישוב אלון שבות, על שם האלון הזה. ממש בתחילת המלחמה עשו, בתור ההזדהות עם החטופים. עוד אחד מהסיפורים שנגעו בגלעד היה זה של יונתן אלעזרי, זכרו לברכה. בנם בן ה-20 של מרים ועידן, שנפל בשמחת תורה בקרב באופקים. יונתן יושב בחדר. אני לא לגמרי מעכלת את זה שהוא לא פה. אני לפעמים שואלת את עצמי, מסלת את זה, רגע, הוא באמת... באמת זה קרה, ואז אני אומרת, כן, אבל באמת לא ראיתי אותו.
זה באמת אמיתי, כאילו, זה לא נתפס, זה לא נתפס. הוא יודע זה זמן ללכת. זה תופס אותנו בהמון בהכנות לשבת. אני עדיין בשבריר כזה מחשיבה, וואו, כאילו, כשאני, את הדברים שהוא אוהב, יש דברים שאני כבר לא מכינה, כי זה... יש עוגיות של יונתן שאני עדיין תמיד עושה. יונתן היה השלישי מחמשת ילדיהם של מרים ועידן שחלם להיות לוחם בדובדבן והספיק להגשים את החלום ולסיים טירונות. אבל דווקא באותו סוף שבוע נסע לבקר את חבריו מהמכינה הקדם צבאית שבה למד, יצא להילחם במחבלים ולא חזר. כשקראתי את הסיפור של יונתן, זה החזיר אותי לסיפורים שקראתי בשיעורי תנ"ך. זה לקח אותי לדוד המלך. הידיעה הזאת שהוא יצא אל הקרב בידיים חשופות, מול אנשים עם נשקים, אחז באבן. הרגשתי שהפסוקים של חיינו ממשיכים להיכתב, ושבהחלט נכתב סיפור גבורה תנ"כי פה, ונכתב השיר. מאז אנחנו ביחד. יונתן יושב בחדר. זה מה שסיפר לנו החבר שלו, שהם ישנו. הוא לא התעורר, ואז הוא אמר לו, יונתן, זה הזמן. אז יונתן קפץ. קרב של יריות, הוא יודע זה זמן ללכת. הוא יצא עם אבנים. אחרי זה הוא פגש חייל, הוא ביקש ממנו את הסכין. כמו דוד המלך, הוא אחז באבן, פס מעל חומות, ריחף מעל גגות, העיר להם את הדרך מול היריות, בידיים חשופות. כשמתארים לנו אותו, אנשים שלא הכירו אותו וראו אותו ממש לכמה דקות, נגיד טלי חדד. הוא פגש אותה עם הנשק של הבן שלה וביקש ממנה את הנשק. בהתחלה היא לא הסכימה, ואז הוא אמר לה, אני לוחם דובדבן, למרות שהוא עדיין לא היה לוחם דובדבן. דקה, היא נתנה לו את הנשק והוא הלך. כל כך היה לה חשוב להגיד לנו שהוא הלך שמח. עם עיניים בורקות. כמו מלאך, היא אומרת. הוא היה עם הכיפה הגדולה, עם הציציות, עם הסנדלי שורש. כמו דוד המלך, הוא אחז באבן. הוא הצטרף אל שני אנשים גיבורים מאופקים. בעצם טיפסו על כמה גגות לפני, זה גגות מחוברים, שם התנהל הקרב. וכשיונתן נכנס שם לתוך הקרב, בחילופי ירי הוא קיבל צרור בחזה. יונתן בעצם נהרג במקום. בידיים חשופות. הלב הזה מלא נדיבות, זה מלא רצון לחתירה במגע, באמת. והוא מת עם חיוך, יונתן, חיוך. קיבל את האבות, שראו לו את הדרך, ולטפו פניו בידיים חשופות. אני חושב שזה מאוד יונתן, מאוד מאוד יונתן. את הכוח המיוחד של המוזיקה שסיפורי הגיבורים מהדהדים בה, אפשר להרגיש בכל מפגש עם המשפחות השכולות. אלה שמתמודדות עם האובדן כבר שנים, ואלה שעדיין מתקשות להקל את החלל העצום שנפער בלבבות. אנחנו מרגישים שמאז שיונתן נפל, כל כך הרבה בריתות נחרטו. אחד הבריתות... זה בזכותכם גם, אתם. מאוד משמחות, זה הברית עם גלעד, באמת, הקשר הזה שהוא... גם עבורי, ואתם השראה גדולה מאוד. המצאת האלבום שכל הכנסותיו מוקדשות לנפגעי ונפגעות המלחמה. גלעד מתכנן גם מסע הופעות בעולם יחד עם נציגי המשפחות, שיספרו על הבנים והבנות, ישירו את השירים, ויציגו את התמונות של הגיבורים והגיבורות, שנזכור לנצח. איזה זיכרון חזק יש לך ממנו? יש הרבה, אני חושב שהשיר עכשיו טוב נכתב על, על יום מאוד מיוחד שהיה יום ספורט בבית ספר,
וכאילו הייתי פצוע, לא יכולתי ללכת, הוא בניתוח, ונורא התבאסתי, הייתי נורא עצוב. אז הוא אמר לי, אני דאג שיהיה לך יום כיף. קח אותי ליום, סרט, ים, והשיר עכשיו טוב, הוא נכתב על היום הזה. מתחברים לגלים. מקווה שהוא אוהב אותו. מקווה שהוא אוהב אותו, זה נכתב בשבילו. עם היד באוויר ציירתי את החוף רוח ים, שני אחים כותבים שמות בחול מתחברים לגלים לא רואים את הסוף עכשיו טוב, עכשיו טוב כבר נהיה מאוחר אחרי 7:30 אני לבד בחוץ מחשיך אתה משר על אחיך אני ישר מדמיינת את אחותי אז מה את רואה? אני רואה אותנו בים, רואה את הרגעים שלנו, רואה את מה שהיא בשבילי, מה שאני הייתי בשבילה. זה עושה טוב, ממש. עכשיו טוב, עכשיו טוב. עכשיו טוב. הלוואי שתהיה.